בנסה נוסעת לישיבה טלז, במכינה. זה מאוד צעיר. בדרך כלל לא, בשביל שהיה להר גדול, אך מבוגר שם, יכולים ללכת איתו. בסקורה הזאת, שטלז בטיפתה, היו 400 בחורים. החדר האוכל לא הכיל את כולם. היו הרבה מקעים בעולם. והמכינה שלנו היו 180 בחורים. חוץ מהישיבה הגדולה, כן. המחלקה הרביעית במכינה, הולכו לשיר כללי של ראשי ורב רבי מצרק בלוך. רבי מצרק היה הראשי והגדול והרב בטלז. והשני לא היה רבי למאיר בלוך. זה עניין שמאוד מאוד צדיקים שם, כל שם היו אנשים צדיקים. אבל מבוגרים כבר, מאוד מאוד אנשים חשובים, שיום ולילה היו עסקים. הנשים של חבר הכלל היו מורות ביבנה, בבית ספר, בעיר, ככה היא פרנסתם. סבא רבי מצחוק היה, ראשית היה גאון עולם, גאון גדול מאוד. בעיקר הוא היה מתמיד עצום, כמעט שלא ראו אותו, כי היה קשה לראות אותו, שלא יושב ועמל בתורה. כל הלילות שלמים היה יושב ולמד, וטל זה היה מהלך מיוחד. אמנם זה חלק בתנועת המוסר, אבל מהלך מיוחד של מוסר שמיוסד על המכה, לפיכך השיחות המוסר היו נקראות בטל שיעורי דעת. רב מרדכי גיפט הזכרין לברך היה מספר שפעם ראשונה שהוא נכנס לבית מדרש, הוא השתומם. כשהוא רק נכנס לבית מדרש בליטה, הוא ראה את המלחמתו של תראה, הברן, הליגני לרנן, אריס חדרס, זה תפס אותו וזה כבש אותו. הקירס בסמדו שספגו בו, ספגו בו את העמל, את היגיעה, אבל היגיעה בעמקס התראה, בעיון התראה. באבון הסתירה, את הוערבנו השם אלוהיכינו, את דברי סירוסכו בפינו, את ארבו סתירה, הלומדס, עד כדי כך, שמסופר, נראה לי רב שמעון שקרופ, שהגיע לישיבה אמר שלא רק בישיבה, כבר היערות של טלז מסביב, מריחים קצי סחוי שם. היו פה כ-400 תלמידים שזכו לשבת בסמדרש פה, להגות בתרא. רבים הגדילו תלמידי חכומים שבדורות הקודמים ומרביצי התרא גדלו וצמחו. וממקום תרא זה נולד בכל העולם כולו הרבה מקומים מסתרא. רבים הגדולו אלו, פסו על המדרגות האלה, אלדה זה ידה. מייסד הישיב ומוכל לו, הגויים הבלויזר טלזר, זכויים לצדיק וקודש לברוכה. הגויים רבי סבליב, בלוך זכויים לצדיק וקודש לברוכה. הגויים רבי אבו מצחוק, בלוך השם אינקים דומוי. פתח הפסוק גם, הפונה בצ'רוב, רב שמעון שקרופ, חיים טלזר. ועוד זכה ללמוד בבניין הזה גם הסבא, הגויים רבי סורוצקי, לדודה. הגויים רבי מורטי גיפטר זוכים לצדי וקודש לברוכה, הגויים רבי איזה קוזמן, הגויים רבי חיים שטיין, וכן רבים ממרביצי הטוירו זכו שתורתם ספוגה בבניין הקדוש הזה. ממלכס כהנים לגור מוי קודוי שמיעתם תהיו לי ממלכס כהנים וגוי קודש ממלכס כהנים וגוי קודש מיעתם תהיו לי ממלכס כהנים וגוי קודש מיעתם היה שם ציבור גדול בקמוס,
וציבור גדול מאוד באיחוס של גדולי תורה, בחורים חשובים, והרבה דיברו על הריס חדו, הריסה. הלב בוכים לראות את גודל החורבן ששואלי מילכו בו באותו עיר גדולה להשם ולתירוס היא טלז. וזין דשטטן זוגן איידס דבלדר אין דבלדר גלאח Was hat gesehen, die Seide ist, jeder auf seine eigene Sprache. Für Jod, wo Rachman schmack, oi leini, seh, was auf der Welt kommt vor. Rezoich, wo ist doch, rezoich, neini, kashay, mishbatze, horay, im Klu. Stoi gekiste zu dir, ihr Schleppen A hecher geit bei ihr Pua ja, Cheder של הרב. Pua... Rabbi Lezer Tezer, Rabbi Sifli, היה החדר שלהם פה. פה זה אבן אחד שנלקחה מפה כבר על ידי לפני כמה וכמה שנים. נמצאת בארץ כבר. אנחנו בעזרת השם ניקח עוד כמה אבנים עוד מעט בשביל הישיבה. במקום הזה היה את הדלתות של הבס מדרש שדרכו עברו כל גדולי עולם ולפני כארבע שנים הדלתות האלה נלקחו והושבו למקומם הטבעי שהיום קבועים בדלתות ארון קודש של הבס מדרש שהוקם לשם ולתהיל ולתפרס עם כאלף אברכים המולטירה בקריית ספר. לא, בוא תראה יהודה, יהודה, הנה הדלת של בית. הנה סימן של מזוזה. יש סימן של מזוזה. יש סימן של מזוזה. כאן היה המזוזה, שהזה דעבר נפתן ביתו כל יום, פה היה המזוזה, כמו שרואים את הסימן של המזוזה. בוא, הנה הדלת. הנה יש לנו שתי דלתות, מה אנחנו עושים? אנחנו חייבים לקחת את הלב הזה. יהודה, אנחנו חייבים את הלב הזה. איזה, הלבנה? הלבנה, זה הדלת של הבית, אתה לא רואה? צריך להשתדל לתות האלה בשביל עכשיו. מה אנחנו עושים? צריך להביא כלי עבודה. את הדלת הזה אנחנו צריכים, משלם למה זה לקחת את הלב הזה. הדלת הזאת הייתה פה. בואו, ביחד הרב רוצה לזכות לבד. ולקחנו אבא את, ה, את, את הדלתות, את הדלת של הבית ואת הדלת של הכניסה לבית. היה פה משטרה, היה מעניין. היה משטרה, זה יהיה הדלתות של הבס מדרש. הדלתות בידינו. נהרגו כל הבחורים, ביום אחד, כל הבחורים וכל האברכים, כל גדולי, גדולי הישיבה בראשם, היה רב רבי יצחק. מסובך.
מסופר בהקדומה, איך שעזיד הגוין הקודש רבב ומצחוק, לא הסכים לחזור לבני משפחתוי, אלא הוא הלך עם בני הישיבה ועם בני הקהילה כאחד, בראש מורם. כשהנאצים הם מחשמם, ציוו עליהם לצאת מהבית, אז הוא לקח את הרמב״ם, הלכס יסוי די התוירי, הלכס קידוש השם. אמא שלי, שתיבוד אליכם טייבים, היא הקריאה לו את הרמב״ם. בשביל שידעו איך יהודי מוסר את נשמתו ומחזיר אותה לצור מכתבתו תחס כיסא הכובד. אותו קידושים שמיים גדול נחרט לדורות, שאנחנו רואים את השפעתה של ישיבת טלז בכל העולם כולו, ובארץ ישראל עכשיו התקומה בזכות אבויס הקדושים, עשיית דשמיא המופלאה שיש, ובעזרת השם הלאה והלאה שקמו כמתירה לשם ולתהילו לתפרס, עם ריבוי כבוד שמיים כל כך גדול, עם עומל עתירה כל כך גדול, עם הגיע סתירה מפלאה, ועם אותו נקיות נפלאה, כי הידוע של ישיבת טלז בכל מקום הייתה בנויה מחוץ למוקים יישוב, לא במוקים יישוב, בשביל מטרה אחת, שיהיה בחינה של בלתי להשם לבדו, להתנתק, להיות שקוע באותו כיס לביס המדרש, להיות שקוע בהווי סבי ורובה, להגות ביום ולילה, בשקיעות מופלאה, בתורת השם.
כל התורה נשמע בבסמדרש אצלנו, בסייעתא דשמיא, בכל רום וניסו, שיש בכוחו לשתף כל המוינו של רוימי. כל התורה שנשמע בבסמדרש אצלנו, ברוך השם, עמלים בתורה, מקבלים תורה ולומדים תורה וחוזרים, יום ולילה לא ישבועו. אחד, מיחס לישיבה גדלה, אנחנו שומעים שמשתדל שזה יהיה ברוח הישיבה של ישיבה טלז, כמי שהייתה מקדם בזדנו. אין לך קידוש השם גודל מזה. כל רח וארץ ישראל, צוף ודורי, אלפים אלפים של חייב שבס המדרש, באמקס, בעיון, באומו לתירה, כוללים, ישיבות גבוהות, קטנות, כל סוגי הלימודים. כנסת ישראל, כנסת ישראל, כאלה קרוע בנעימו, היה רבב הטרס, תהיה יפרס, ay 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 biyad ashem oh kein bi meiro auf uns doch wie das soll schon adorator schon ribuy an flash al avrachim sheyashmim ma'amidim betorah sikwa gadol shel adam echad sheol lakachat esmo et ha'ol shel תירס רבים, כל ישראל, זה לא, לאף כל לא למשיך לכך. שזכוס התירס של אלפים, וזה לא אלפים, אלפים ובניהם ובניהם וחדריהם, מרדיק הסרוס, ואני מכיר שם מציונים גדלים. כל הזמן מודרך ומכוון על דגדי ישראל, ובעיקר על די רבינו הגדול, ראש הישיבה שליטה. מאותו מסירות נפש של העובס הקדושים, מאותו תיר קדושה בתארוסו, מאותו הבון הסתירה ועמקי סתירה והריתחי דורייסה, אפשר להבין איך בכל ארץ ישראל, כמעט בכל מוקים משביסיים של כלל ישראל, מוקים תירה כזה שהוא מהמקומות הגדולים ביותר בעולמו של הקדוש ברוך הוא היום, שנקרא ATERET שלמה, ברור שלא אני הגוירם לדובו, אלא שיש פה את הפרס של המוקם תירה המיוחד הזה, שהוא משרה את התקום שלו למטירה והישיבס. כובשו את הבניין הישיבה, השיבה היה לקח את הסיבתר, והוא צעק בדור קדש, הבטיח, כן, הישיבה מתרקנת, אבל בטוח אם ירשם שטלז ישיבה עוד פעם, נבוא עוד פעם. כשהוא בחם, לקח את הסיבתר מהאירון, זה הפעם שנייה שמתרקנת הישיבה, אבל בטוח אם ירשם שנבוא בחזרה, והישיבה תשגשג, תבנה עוד פעם.